הסיפור של יזמות חברתית הוא לא דבר חדש, הוא דבר שמלווה אותנו בפני עשרי שנים נקרא, אבל הסיפור של יזמות חברתית כשדה מחקר אקדמי הוא למעשה חדש יחסית בעולם, גם בארץ. למעשה עד לפני, אם נגיד כל מחקר היזמות מתחיל רק בשנות ה-80 של המאה הקודמת, המאה ה-20, המחקר או העיסוק או הקמת קבוצות חוקרים שהמיקוד שלהם הוא יזמות חברתית מתחיל רק בסוף שנות ה-90, והוא עדיין בחיתוליו, הוא עדיין רחוק מביסוס תיאורטי, כאשר קודם לכן בכלל הקישור הזה יזמות שהיא מקושרת ליצירת ערך, רווח ויזמות חברתית של כתחילה מוגדרת שלא למטרות רווח, נחשב עד לפני מספר שנים כתרתי לסתרי. אני רק אגיד דבר שלפחות משמש אותי בעבודה שלי, הן האקדמית והן בתחומים שבהם אני פועל כיזם, שכמו שהתחום הכלכלי מכיר היום בפונקציה, בתפקיד של היזם הכלכלי והעסקי כמנוע העיקרי שעומד לרשות המערכת לצורך צמיחה כלכלית ותעסוקתית, אני מגדיר היום את היזם החברתי או יזמויות חברתיות, בין הקמת קואופרטיבים או בין סיפור כסינקופה או בין עשייה מאוד רחבה ומגוונת וענפה שקיימת בארץ, במציאות שדוד התאר אותה ואילנה הזכירה אותה, אני מגדיר אותו היום כמשאב היחידי שעומד לטובת החברה לצורך התחדשות וצמיחה חברתית. הבעיה היא למשל שאי אפשר להבין ולתאר את התפתחות ההייטק הישראלי, שהוא המנוע הצמיחה העיקרי שעומד היום לרשות המשק הישראלי, ללא התשתיות הציבוריות שהוקמו לצורך תמיכה ביזמות עסקית ויזמות כלכלית. מגלי תעשייה, קרנות הון סיכון, קרן הון סיכון הראשונה היא קרן יוזמה שהיא קרן ממשלתית, חממות טכנולוגיות, חממות ביוטכנולוגיות, חממות תיירותיות, מרכזי טיפוח יזמות, מרכזי סיוע לעסקים קטנים, מדען הראשי, בנקים, מענקים. כשאתה בא לתחום החברתי, אז אני אומר את זה, בשדה החברתי עדיין כל מיני מוסדות ממשלתיים ציבוריים מניחים שהתכנסות של 3-4 פקידים יחד ולעשות ועדת היגוי, הם שייתנו את התשובה. בפועל הסיכוי היום של לא ציני, כלומר זה לא נכון, יש יזמות חברתית, אבל ודאי שאין את התשתיות של התמיכה, של הסיוע, של הגיבוי לצורך ייזום ויוזמה חברתית. עכשיו, יש בעייתיות, משום שבעוד שמבחן ההצלחה של יוזמה בתחום הכלכלי נבחנת או ביכולת להחזיר את ההשקעה או לעשות אקזיט או להביא רווח, מהו מבחן ההצלחה של יזמות בתחום החברתי שמראש היא מכוונת לאוכלוסיות שאין בכוחם לשלם עבור השירות שניתן להם? מה מבחן ההצלחה? מה המשמעות של economic value? אנחנו יודעים מה המשמעות של איך אתה מקמת social value, אנחנו פחות יודעים. אם כי בעולם היום יש היום הרבה מאוד מהלכים וקרנות עובדות ואקדמיה עובדת על זה, מה המשמעות של החזר על השקעה חברתית? אני אשמח עבודת הדוקטורט ואשמח העשייה שלי בשטח בגיבוי של יוזמות חברתיות ועמותות חברתיות, וגם דבר שהצגתי אותו עכשיו בכנס שהיה בארצות הברית. אם אני צריך, וזה אולי איך אומרים מה שהתחייבתי לעשות גם בכנס הזה, אם אני צריך היום לסכם ולומר מהם המשתנים, שהם לא משתנים הכרחיים מבחינה לוגית, אבל שהצירוף שלהם יכול להסביר הצלחה או אי הצלחה
של מיזם חדש בתחום החברתי. אנחנו בוחנים את המשתנים האלה בארבעה ממדים, גם בממד היזם, גם בממד של הסביבה שבה הוא פועל, גם בממד של הארגון שאותו מקים, וגם בממד של התהליך שקשור בתכנון, בשיווק, בגיוס משאבים, בהקמת ארגון. ולדעתי היום אפשר לדבר על שמונה משתנים שהם, הצירוף שלהם בדרגות שונות, בעוצמות שונות, יכול לפעמים להבטיח הצלחה או להסביר הצלחה. והמשתנה שנחשב מאוד היום, מוסבר היום, גם מוקרן בכך שמסתבר שגם ביזמות עסקית, הסוגיה של המיומנויות החברתיות של היזם תופסת משקל הולך וגובר, זה המשתנה של הרשת החברתית. כאשר הרשת החברתית, לכל אחד מאיתנו יש רשת חברתית שהוא בא איתה נתון משפחה, חברים הקרובים. למשל, בעמותות, כשאתה מקים עמותה, כשאתה מקים מיזם חברתי, המבנה של הוועד הנהל ומה שאיזה קשרים הוא יוצר לך, קובע הרבה מאוד לפעמים את היכולת שלך להשיג תמיכה, משאבים, השפעה וכו'. וכמובן, בתוך המשתנה הזה, תראו שיש גם את מה היזם או קבוצת היזמים עושה על מנת להרחיב, לבסס, לחזק את הרשת החברתית שלנו. זה משתנה שהצירוף שלו מגדירים אותו כמשתנה שאתה בוחן אותו גם ברמת הפרט, גם ברמת ארגון וגם ברמות של תהליך, של תכנון ושל איסוף ושל העמקה והרחבה. המשתנה השני, את שני המשתנים האלה אני מגדיר אותם היום כמשתנים הכרחיים ולא מספיקים מבחינה לוגית, באנגלית אומרים total dedication, כלומר באיזה מידה מצד היזם לרעיון שאותו הוא רוצה ללכת איתו יש התמסרות מוחלטת. אני לא יכול כאן להרחיב בדוגמאות, אבל מי שיקח את הסיפור של אני צודק או לא צודק, שיקח את הסיפור של סינקופה בשנתיים האחרונות ויראה מה אהוד עשה בנושא הזה, אז יבין מה המשמעות של התמסרות מוחלטת. ואם היה פעם אחד בגדולי חוקי היזמות בייגרף שאמר שאני בא ליזם כלכלי והוא רוצה לקבל ממני כסף, אני יכול לומר לו, תראה, כמו שאתה לוקח סיכון מצדך ומשקיע גם כן, או שבחלוקת המניות, האופציות, אנחנו מודדים את האחוזים שלך בהתאם לרמת הסיכון שלקחת לעצמך. במיזם שמראש לא מכוון ליצירת רווח, כספי, מה אתה יכול לדרוש מהיזם? אלא רק את ה-sweat equity שלו, את הזיעה שהוא יהיה מוכן להשקיע ולהתמסר. בפועל בכל המחקרים, גם שנעשים בעולם, מתברר שגם יזמים חברתיים, א', נוטלים סיכון, לפעמים זה הסיכון של מוניטין, אבל לפעמים הרבה מאוד הסיכון גם מתבטא בהשקעה הכספית, והסיכון מתבטא גם בנכונות לפעמים להשקיע שנים של עבודה בלי שאתה מקבל תמורה כספית עבור העבודה שלך ועובד בהתנדבות על כל המשתמע מזה. והנחישות, העקשנות, האמונה, ההתמסרות המוחלטת של היזם או קבוצת יזמים הופכת להיות משתנה שמסביר הצלחה. משתנה נוסף, לדעתי, שמשחק חזק מאוד במשקל שיש לרעיון של המיזם בשיח הציבורי. כלומר, במשתנים חברתיים, הסיפור של האימפקט או המשקל שיש או לאוכלוסיית היעד או לבעיה בשיח הציבורי. קחו את סיפור כל הנושא הזה של ארגוני הנשים, אבל את המקלט הראשון לנשים מוכות לא הקים שום משרד ממשלתי. זו הייתה יוזמה עבודת אנשים נוספים בחיפה. במשך שנים כל מקלט כזה עמד לגורלו והיה צריך להשיג את המשאבים, את המתנדבים, אבל במקביל נעשתה פעולה מאוד מסיבית מצד ארגוני נשים וכולי, שהביאה את הסוגיה של אלימות כנגד נשים לסף
סף מודעות כזה גדול, שהיום, בזמנו של בייקה שוחט, היום כל מי... והיום הנושא הזה של מקלטי, אני אומר, היום הנושא הזה של מקלט נשים הפך כבר להיות נושא לתחרות בין ארגוני נשים, משום שיש לזה כבר תקציבים ממשלתיים. אבל זה יכול להיות או כתוצאה מראש, שהיום נגיד, זה בעיה אמיתית, הסוגיה של נוער בסיכון ונשירה היא משום שהיא משפיעה הנושא הזה של איזה משקל יש לנושא שאותו המיזם מבקש לקדם בשיח הציבורי, יש לזה השלכה מיידית על עמדות של גורמי ממשל או גורמים ציבוריים, ויש לזה משקל עוד יותר גדול על עמדות של חברות עסקיות וקרנות. הקרנות לא הולכות לפינות, הן הולכות לנושאים שמראש הם יש להם בולטות גבוהה מאוד בשיח הציבורי. הנושא הזה של הנטוורקינג ושל הרשת החברתית, והנושא הזה של המשקל שיש לרעיון ולנושא בשיח הציבורי, יש השלכה מיידית על המשאבים, משאבי התמיכה, גם בכסף וגם לא בכסף, שהמיזם יכול להשיג, וזה הופך להיות משתלם. כלומר, אנחנו שואלים בשפה מאוד ברורה, כמה יש לו בזמן ההקמה, בזמן האיזון, כמה כסף מקורות שונים הוא הצליח להשיג בזמן ההקמה, וגם שואלים שאלות לגבי דרך מידע, יש לו אותו סלק עודף שמאפשר לו המשך איזון וביטוח. משתנים נוספים שמשחקים, מניתי עד היום ארבעה, רשת חברתית, שתיים, מסירות מוחלטת, שלוש, שאלת המשקל בשיח הציבורי, ארבע, בסיס ההון. יזמות לא הולכת בלי הון. הבעיות שסינקופה היום מתמודדת איתן זה שאלת ההון, זה בסיס ההון, לקיים את המהלך הזה, לקיים את העבודה הזאת. כלומר, כסף זה לא מילה גסה כשאתה עוסק ביזמות, והיכולת שלך להשיג את המשאבים, גם הכספיים שדרושים לצורך התפעול, הפיתוח, האיזום, הם חלק ממבחן ההצלחה. כלומר, כסף זה לא מילה גסה. המשתנה הנוסף הוא משתנה הצוות. צוות המיזם, למשל קרנות הון סיכון, תדעו לכם, יש מחקר גדול מאוד על קרנות הון סיכון ועל המדיניות שלהם, לתפיסת ההשקעה שלהם. אם יבוא, שאלת החזון, שירה, אם יבוא יזם עם רעיון A וצוות B, צוות B, ויבוא מולו יזם עם רעיון B עם צוות A, קרנות הון סיכון ישקיעו בצוות A ורעיון B, ולא בצוות B עם רעיון A. והדבר הראשון שקרנות הון סיכון עושות ובוחנות, זה גם מה שעושים בחממות הטכנולוגיות, מבטיחים שבנקודת ההתחלה עומד צוות. עומד צוות שיכול להזין את עצמו, לתמוך בעצמו, ליצור שפה משותפת, ליצור מחויבות, ויש מעבר לזה, מה שאנחנו לא קוראים לנו בתחום החברתי, קרנות הון סיכון גם עושים חוזים עם היזמים העסקיים, שאם יסתבר להם שהם לא בנויים לנהל, יש לו, הוא יופי של ממציא, יופי של רעיון, יופי של איש מוח יוצר, אבל אם יסתבר להם שהוא בכלל לא בנוי לנהל, בחוזה הם מבטיחים לעצמם את היכולת להזין אותו הצידה ולמצוא מנהל, אבל הם לא יוכלו להרפתקה ולסברי השקעות בלי שיבטיחו צוות שעומד מוכן למשימה הזאת. יש חמישה, נשארו לי עוד שלושה, נכון? הדבר הנוסף זה מה שאוכל כל חלקה טובה, בעיקר בתחום החברתי, משום שבתחום העסקי בוחנים את היכולת של הצוות להתמודד מול תחרות. אחד המשתנים שאנחנו חסרים בהם וחלשים בהם בתחום החברתי זה היכולת לשתף פעולה. מחייכת, אבל זה הסיפור. את מעניינת בראש, זה הסיפור. אתה יכול to thrive, נאמר, לפקסק דרך שיתופי פעולה. יש חוסר במשאבים, יש צמצום במשאבים, ועל אותה חלקה קטנה נעתים מכל עבר ויוצרים תחרות במקום ליצור שקול כוחות שמאפשר שיתוף פעולה ומאפשר סינרגיה.
ועכשיו לשתף פעולה, טוב, זה עניין של, זה שייך לתרבות הקואופרטיבית, לא? יש עוד דבר אחד שהוא חשוב, והוא חשוב גם כשאתה עוסק בסינקופה וגם כשאתה עוסק בכל ארגון אחר, באיזה מידה אתה מעמיד את השירות שלך במבחן השוק, במבחן הלקוחות, הן הישירים והן העקיפים. יש לנו המון ארגוני עזרה עצמית שנלחמים מלחמת חורמה על הכללת תרופה מסוימת בסל הבריאות. ארגון כזה, עשרות ייכנסו לאתר נתינה בתביעה, נתינה בתפונה, ייכנסו לאתרי קהילות, יש מכאן עוד הערה חדשה. אבל מה הסיפור? ארגון שאמור לקדם את הזכויות שלך, אותם חלק מהחברים בארגון הזה עבור הקאנטרי קלאב שבו עם חברים הם ישלמו את ה-3,000 שקל, ואם יש לי חלקם גם מינוי בפילהרמונית או בתיאטרון אחר, אבל ארגון שאמור לקדם את הזכויות שלהם, מישהו אחר צריך לממן אותו. כלומר, אני אמרתי גם בפורומים של קהילת סינקופה, שאם קהילת סינקופה לא יכולה לפנות לקרן על מנת שתעזור לה לקדם את המטרות שלה, היא קהילה. היא צריכה למצוא את כיסי הכוח, ואם היום, כדי לקיים את הפעילות של סינקופה, כל חבר נדרש לתת 180 שקל, אז יכול להיות שמי שמאמין ברעיון סינקופה ורוצה להיות בו חבר ורוצה לקדם אותו, אז אם הוא לא יכול והוא חסר אמצעים שישלם 180, אבל אלה שיכולים שישלמו 300 ו-400 ו-500 על מטרה חברתית שהם מאמינים בה. כלומר, היכולת שלך, כלומר, יש היום טירוף מערכות מוחלט, משום שהתפיסה ששלטת ביום היא גם כן נאו-קפיטליסטית, היא מניחה שאם רק להעמיד אנשי עסקים או רק ליישם אסטרטגיות עסקיות בניהול ארגונים שלא למטרות רווח, אזי אנחנו נפתור את הבעיה, זה לא הסיפור. זה לא הסיפור, יש היום הליכה יותר קיצונית, שארגון שלא מצליח לייצר רווח או לבנות חברות בת לצד החברה העיקרית שמתמקד בשליחות ומצליחים להעביר רווחים ולא הוא נשען עדיין על תרומות, על מענקים, אזי יש כאלה אומרים, יש כאלה שדבקים בעמדה שאומרת וחוקרים בשורה הראשונה שעזבו, יזמות פירושה ליצור רווח. ארגון שרוצה להגדיר את עצמו כארגון יזמי, הוא לא מסוגל לייצר רווח, תקראו לו כל שם אחר, הוא לא ארגון יזמי. זה לא הסיפור האמיתי. על כל פנים, היכולת להעמיד את השירות שלך במבחן השוק, היכולת שלך ליצור שותפויות, היכולת שלך להבין את המיומנויות שדרושות על מנת להרחיב, לחזק, לבסס רשת חברתית, היכולת שלך לפעול במדיה, בין אינטרנט ובין דעת קהל ובין יוצר, היא היום הכלים שמי שרוצה לעסוק ביזמות צריך להיות מסוגל להצטייד בהם.